היינו פרדה סבטו, נכון? סבטו. סנבטו, סליחה. עיתונאי, בוא נדבר על מה שקרה אתמול, ואני אגיד לך משהו. אני לא מתכוון, אני מתנגד לאלימות, מתנגד לחסימת כבישים, כשכל אחד עושה את זה, אבל אני לא מתכוון לשבת ולתת לך בראש עכשיו על אלימות. כי הסיפור הוא, בסופו של דבר, שיש פה עניין גדול, שבו המשטרה לאורך זמן, בכל מיני הזדמנויות כאלה ואחרות, נוהגת בצורה של איפה ואיפה ביוצאי העדה. ומדי פעם היא עוברת את הגבול, ואז העדה יוצאת, אתה יודע, למחות. ואם הסיפור יהיה רק האלימות של המוחים, אז החמצנו את הסיפור פה. ובהתחשב בכך שלצערי יש פה עוד אנשים שיוצאים למחות כל יום, והסיפור אף פעם לא הדרך שבה הם מוחים, אלא התוכן של המחאה שלהם. אז בואו נדבר על תוכן המחאה, ואז נדבר על האופי של המחאה. אני חושב, עצם העובדה שאנשים יוצאים להפגנה, מחאה כזאת, אני מרגיש שזה תעודת עניות למערכת האכיפה. כי בעצם מי שאמור לרדוף אחרי אישה דרסה ומסתולל לשבש הליכים, זה המשטרה, זה פרקליטות, ולא הקהילה. הקהילה בעצם אומר, בוא תיישמו את החוק. אז מצד שני, האלימות שהייתה אתמול, אני לא משנה אם זה מצד השוטרים, מצד המפגינים, אני נגד. אין ספק. אני חושב שזה מחטיא את המטרה. אין ספק. זה... לא רק זה מזיק למטרה. זה מזיק. ואני בעדך, אני איתך במאבק הזה, כי היום זה אתה ומחר זה אני. זה לא אני אומר שזה כולנו. אז אני חושב שזה טעות מי שעשה את זה, אני חושב אולי, אתה יודע, לפעמים אנשים בסערת רגשות, ולא יודעים איפה הגבולות, עושים דבר כזה, זה מזיק למחאה הצודקת. אני לא חושב שזו מחאה בשביל רפאל. אגב, רפאל עדנה באמר איזה רפא. רפא, כאילו רפא, ריפא, יותר נכון. עדנה. שם שלו רפאל והשם משפחה ריפא. אז הקהילה מחפש ריפוי, מפצע מדמם שבאמת נכלא בו בעקבות הדריסה של הילד הזה. מצד שני, גם יש כאן איזו בעיה. המשטרה טוענת שזה מי שביצע את הדריסה זו הסבתא. והקהילה טוענת זאת הבת. כי הבת, לצערנו, היא, אתה יודע, היא פריבילגית, היא דוקטור. אז הדוקטור דרסה איזה ילד שחור, מה זה משנה? אני חושב אסור שיהיה דבר כזה, ובן אדם צריך, לא משנה מה המעמד שלו, הוא פרופסור, הוא דוקטור, עשה מעשה, צריך לשפט על פי חוק. אגב, זאת הטענה, אלה שאנחנו, אלה שתומכים ברפורמה, אומרים, אדם צריך לשפט על פי חוק. ולא השופט צריך להפעיל את שיקול דעת, לשפוט לפי המצפון של... תגיד, היו אתמול מוחים בעד הדמוקרטיה ונגד הרפורמה במחאה גם? אני הייתי קצת הרבה זמן. הצטרפו? כי אם אתה כבר מוחה בעד דמוקרטיה ובעד באמת צדק לכל ושוויון לכל וכל הסיסמאות המדהימות היפות שיש על השלטים, למה אתה כבר לא יוצא לקפלן עם אחיך האתיופים? אומר, חבר'ה. פה זה אנשים משחורים, פה זה מי שמאפגין, עד היום זה... אנשים אחרים, זה אליטה. צדק לכל, שוויון לכל. איך אמר פעם מישהו, משה נסבום, אמר ב-2015, בין המפגינים יש בהם גם כמה ישראלים. כלומר, העדה האתיופית לא ישראלים בעיניו. פרופסור, מה אתה אומר? תן להם קצת זמן, איזה עניין של זמן, עד שהמפגינים בקפה, הם יצאו לרכב על זה. כן. אסור לעשות איזה שגוס, לא יודע אם יצליחו, אבל... כל עוד זה יוצר מאומה, זה יוצר כאוס, אז זה טוב, כי זה אחת המטרות. יכולים לצאת נגדה, נגד עצמה. אבל תגיד, דיינאו, אתה באמת, העדה האתיופית הרבה פעמים מבליגה ושותקת, ומדי פעם בא איזשהו אירוע שהוא שובר כלים, מה שנקרא, ומוציא את האנשים לרחובות, ואני שואלת, מה קורה בשגרה, ברמת השיפור, לגבי האכיפה, ולגבי האלימות שנוהגים בחברה האתיופית, ובאמת, איזה שינוי עושים רגע לפני שאנחנו מגיעים למצב הזה, כמו שקרה עכשיו? תראה, אני חושב במערכת, לדעתי... קרו שינויים מאז המחאה הקודמת? המחאה הקודמת עשתה הרבה שינויים. בעקבות המחאה הזאת, היום כל שוטר מצויד במצלמה ומסתובב, מקווה שגם מסתובב בלוד. אז יש שינוי כלשהי, אבל זה לא מספיק. יש פה גם, בוא נגיד, יש מחאה סמויה כלפי הממשלה. הממשלה הזאת, עם כל הכבוד, תמכנו בה והכל, לא הקציבה תוכניות שמיועדות אך ורק לבני העדה. בדרך כלל היו בממשלות מ-2015. ואני חושב שהמחאה הזאת לדעתי גם לא מבטא רק את התסכול והכאב על ה... ראינו את חברת הכנסת צגה מלקו אצלכם בהפגנה. מה היא אומרת? מה היא מדברת איתכם עם המפגינים? אני לא רוצה להגיד עליה משהו, בסדר? אני חושב שפנינה יכולה לעשות עבודה טובה, כי בחורה מכירה את הדברים, ממנה אני מצפה.
מצגל לי ציפיות. ומחבר הכנסת משה סולומון. אני רוצה לשאול את הפרופסור, לשלב אותו בשיחה. מחאת קפלן הצליחה להפוך את המדינה. להפוך את המדינה, והיא לדעתי קרובה להפיל את הממשלה. באמת, מחאה הצליחה... מה הסיכוי שמחאת הקהילה האתיופית הצליח להזיז פה משהו למישהו? לא, א', להזיז השאלה היא כמה. ברור, אתה לא יכול להשאיר, אתה לקחת עכשיו שני קצוות של החברה הישראלית. קבוצה של... אדוני הארץ. לא. ממש, בעיני עצמם. אני מתחיל עם האתיופים. קודם כל, קבוצה חלשה בגלל שזה עלייה, בגלל שהיא הייתה מרוחקת מהעולם היהודי וכן הלאה, קליטה ברמה כזו או אחרת קשה, אתה לוקח את הקבוצה המאוד חלשה בחברה היהודית בישראל, ואתה שם מולה את הקבוצה הכי חזקה. תחשוב על קובי ריכטר, עומד ואומר, הכלכלה, אני לא מדבר על העיניים... הכלכלה שלנו, הצבא שלנו. אני לא מדבר על הסגנון. כן. הכל שלנו, הכוח אצלנו, כל זה. ובסוף העניים יישברו מהלחץ שנפעיל. אין מה להשוות. פה יש אנשים שאומרים לך, תקשיב, אני לא מפציץ באיראן, אני לא זה, אני משך... לא משך השקעות, זה לא דברים שיש לעדה האתיופית לעשות. כן. אני אומר, מחר אנחנו לא עושים את זה, מחר אנחנו לא עושים את זה. ולכן המחאה מתפרצת כך, בצורה הזאת. עכשיו, אני חייב להגיד משהו. המחאה מתפרצת, עכשיו זה היה אירוע מסוים. אבל זה על... על לאורך זמן. זה לא שעכשיו קרה משהו ספציפי וכל בסדר כל הזמן. זו הנקודה. ולכן כל פעם יש איזשהו טריגר, וזה מתפרץ. תגיד, אחרי ה... אני רוצה לספר רגע, זה משהו שרק ימחיש את זה, שחוויתי את זה אתמול. אתמול ישבתי באיזה מסעדה, ושולחן לידי כמה אנשים, ואז האישה אמרה, לא נעים, בוא נסדר קצת, עשינו הרבה בלגן. ואז היא ראתה את המשמינה כזה, אמרה, אתיופי ינקה, בואו, בואו. זה היה לפני שהתחילה בכלל המחאה, ואני פשוט הסתכלתי עליה ואמרתי, אנחנו שם? זה המקום שאנחנו נמצאים בו? חד משמעית. אני חושבת שזה משהו שה... אז אני אספר משהו חיובי על העדה האתיופית. נו. אוקיי. זה לא על העדה האתיופית, זה על החברה הישראלית, תגיד משהו חיובי. אני אגיד לכם, גם משהו חיובי על החברה הישראלית. אמי זיכרונה לברכה, תמיד הייתה אומרת, לא, יש הכל, יש לנו במשפחה. יש לה, היא ראתה בני חימשים גם, כן? היא נפטרה בגיל 98. יש לנו הכל במשפחה, יש לנו אלחרת, יש לנו זה, יש לנו זה. כל הזמן היא הייתה אומרת את זה. יום אחד אחת הנינות מגיעה, וחתן אתיופי. אמא שלי מסתכלת ואומרת, וואי, אני טעיתי עד היום, לא היה לנו הכל. עכשיו יש לנו הכל. כן? אז קוראים גם תהליכים אחרים. קוראים גם תהליכים אחרים, תיקח זמן. ב-2015 הייתה מחאה גדולה. 2015 זה, נכון? אני לא טועה. כן, כן. הרגשתם שינוי בעקבות זה? משהו? מישהו? זה עורר מישהו? אני אגיד לך משהו, לצערנו אמרת לך, כל מחאה מייצרת עסקנים פוליטיים. כן. בתקופה היא, אנשים עלו על הגל של המחאה, וביבי עשה, אתה יודע, תרגיל מבריק מאוד. אחד המוחים מינה אותו להיות סגן שר לביטחון פנים. וככה שותקה נושא של שיטור יתר. הבחור גם היה לו רצון, באמת רצון לתת, לפתור את הבעיות, וזה לא נפתר. עכשיו, יש כל הזמן עסוקים בקוסמטיקה, אתה יודע, לסתום פה נקודות, ולא נוגעים בבעיה האמיתית, כי כל אחד לגעת בבעיה האמיתית, צריך לדעת להתמודד נכון ולהציע פתרונות. ולא כל אחד מעוניין או יש לו רצון לפתור את הבעיות. עכשיו אתה מנהל את האירוע, איך אתה פותר את הבעיה האמיתית? אני חושב שהנושא זה קודם כל הייתי מגדיר את הבעיה. מגדיר את הבעיה, אני חושב שלא הגדרנו את הבעיה, לא הגדרו את הבעיה נכונה, כי אנחנו לא נגד השוטרים. נגד מערכת האכיפה בררנית. ואני חושב שצריך להגיד, מצריך גם לעשות את ההפרדה. לא יכול להיות על כל בעיה. יש שאנחנו במקרה האנוכי, המחאה נגד... מדהים, כי אם הוא היה אומר אכיפה בררנית לפני שנה, לא היית מבין את זה כמו שאתה מבין את זה השנה. לא, אומרים רגשי נחיתות. הנה, עוד פעם, כי הוא רגשי נחיתות. זה נשמע אחרת. עכשיו, מה קורה היום, אני אגיד לך? המערכת, לדעתי, אני אומר לך, האירוע הזה מאוד, אני די... מפחד. אני אומר לך, אני מפחד מאוד, כי האירוע הזה יכול להגיע למצבים לא נכונים. אתה יודע מה קורה עכשיו? אנחנו מסתכלים על הילד שנפצח, ויודע מה, נהרג, קרה מה שקרה,
היום הילדים בבית יושבים בשעות אלה, רואים את הדברים, קוראים את העיתונים, מרגישים בתחושה שהמדינה הזאת לא רוצה אותם. מפקירה אותם. מפקירה אותם. ואני חושב שילד שהולך מחר חוזר ללימודים, פתאום אנחנו מדברים על השיח, במקום להתקרב משהו בדברים טובים, אנחנו כל הזמן עסוקים בדברים השוליים של החברה. ויש פה גם דברים טובים, כמו שאמר. אבל אתה יודע מה הבעיה? שמנסים לדקור שוטר אתמול, אז אתם מאבדים את הלגיטימציה. אני חושב שעתים, זה אנחנו צריכים להיות... אני, אתה צורק... אני איתך, אני אומרת לך שאכיפה בררנית, אנחנו סובלים ממנה כמה שנים, לא פחות כאישה חרדית, אני אומרת לך. אני חושב שזה מי שעשה מעשה כזה, הוא פגע במחאה. פגע במחאה, חד משמעית. והשוטר, גם השוטר, יש לנו שוטרים בני העדה. ברור, היום יש לך שוטרים מכל הקהילות. תגיד, אני אשאל אותך אבל אחרת. הפרקליטות, לצערי, אני אומר את זה, היא גוף שתובע בעוולות שהוא עושה לאזרחים מפה עד ירושלים. כמות המקרים שאנחנו נתקלים בהם, שבה הפרקליטות עושה דברים באמת מאוד מאוד בעייתיים. לא חוקיים. רומן זדורוב ודרומה, לדברים שהם לא מגיעים לתקשורת, כי הם פשוט כל כך שוליים, אבל הלנות דין של אנשים, ותהליכי חקירה שהם מבישים. הנה התמונה של השוטר שנדקר אתמול. השאלה היא, האם אתה יודע, הקהילה אומרת, כשזה קורה לי זה גזענות, אבל כשזה קורה למישהו אחר זה סתם רשתנות של הפרקליטות. איך אנחנו מבדילים בין רשתנות של הפרקליטות והעבודה שהם עושים, שהיא באמת לפעמים קצת, איך נאמר את זה, אני בורר פה מילים ממש, בעייתית. אתה צודק. בעייתית. וכשזה מגיע למישהו מהקהילה, אומרים, טוב, זה מגיע לצבע. אני מסכים איתך, מאירועים כאלה יכול להיות שקרו גם בקהילות אחרות. כן. ואני חושב שאנחנו צריכים לדעת, מישהו פה צריך לקחת אחריות, להקים ועדה חיצוני שתבדוק את הדברים האלה, בוחן תנועה חיצוני, לשים, על פי התוצאות שלו, לשים על השולחן ולנסות להרגיע את הרוחות, כי המצב לא טוב, לא טוב, אני אומר. נכון, המחאה היא כביכול רק ברפאל שיעשה צדק, אבל מצד שני, אנשים מוחים, מהבעיות שיש יום-יום שמרגישים בשכונות שלהם, שכל הזמן נושא של... לכן, בשביל להרגיע את זה, אתה צריך, מישהו פה צריך לקחת אחריות, צריכה הנהגה. ולצערנו, היום מי שנמצא בהנהגה, או לא יודע, יש קוראים לעצמם הנהגה, הם לא יכולים להנהיג אפילו את עצמם. אבל יקירית, אתה יודע מה הטרגדיה? לא טרגדיה, אבל מה כואב? שיש 300 אלף דברים במדינה, שראש הממשלה והממשלה הזאת תגיד, יותר חשובים לי עכשיו. תמיד, לא משנה מה יהיה סולם העדיפויות של הדברים הלאומיים לטפל בהם, הקהילה תהיה במקום אחרון, במקום קרוב לסוף. תמיד יגידו, רגע, יש טרור פלסטיני, רגע, יש פשיעה משתוללת במגזר הערבי, רגע, יש מחאה, רגע, יש רפורמה, רגע, יש יוקר המחיה, אתיופים, בסדר, נגיע לזה מתישהו, וזהו, וזה ייגמר פשוט. שזה אתה צריך בן אדם חזק בכנסת, בני הקהילה, שבאמת דורשים ויהודים מודעים לעצמם. לא אחת יושבת בכנסת, סופרת לה ימים. משה סלומון עושה את העבודה? אני לא מכיר אותו. לא מכיר אותו, אנחנו נדבר איתו עוד כמה דקות. אני מכיר אותו, אבל אני לא מכיר את העשייה שלו. אז לכן, אבל יש אנשים אחרים, היו באמת, בשנים, שלום מול עשה עבודה טובה. כן. היה באמת בן אדם מעשי, פרקטי, ופעל למען הקהילה, לא למען הקהילה, למען החברה כולה. צריכים אנשים כאלה, לא אחד כאלה שסתם, אתה יודע, הולכים, אלה מה לעשות בכנסת, אז הולכים לחמם את ההפגנה כדי לקבל, לקושש אולי קולות או לקבל תהילה בתקשורת. מה הגודל של הקהילה בישראל בערך? אני חושב קרוב ל-140 אלף, ומתוכם 80. ידידי, זה כוח אלקטורלי. לא. אבל יש ילדים. 90, 90. הקהילה הכי צעירה. יש בין 90 ל-80 אלף בעלי זכות הצבעה. בסדר, זה שני מנדטים ביום טוב. אני אגיד למה, מה הטעות שלהם? הימין מקבל את הקול של הקהילה, אבל בסוף בועט בהם, בנותן להם אגרוף בפנים. זה כמו שכל האנשים, אתה רואה אותם בהתיישבות היהודית. מי מצביע לממשלה? אלה שמצאים בהתיישבות היהודית, אני לא רוצה, ביהודה ושומרון והכל. בסוף דבר, מי סובל מהממשלה הזאת? אלה אותם אנשים, כל הטרור הזה, כל הטרור החברתי וטרור הפלסטיני. אגב, כוח אלקטורלי, זה לא, זה קל להגיד, אוקיי, 60-70 אלף, אבל בדיוק קראתי עבודה על זה, אחוזי הצבעה מאוד נמוכים. כן. כי הם לא רואים את הדעות. דווקא בקהילה יש אחוז הצבעה גבוה,
אני אומר לך, זה הנתונים שבאמת יש הסבעה גבוהה. אבל הנה, הדר אומרת כאן בצדק, כי לא רואים תוצאות. אני יודעת ששנה הבאה, לפי התוצאות של המצב היום, לא יודעת אם מצביעה עוד פעם. אני באופן אישי, אין לי למה להצביע. אני באופן אישי, לא יודע אם הוא בחיר מחר יש לי למה להצביע. נכון. אני חבר ליכוד, שלא תביא. טוב, זה שייר, זה לכולם, אבל זה בסדר. אני אגיד למה שייר. תרגיש בבית. כולם, כל הימן. הנה אחדות ישראלית. לא, אני אגיד למה שייר. אתה תבין, סתם דוגמה, אני אגיד לך דוגמה. אתה, אדר נמצאת פה עכשיו, מדברת כל הזמן על לוד. פה בתוך לב המדינה. ממשלת ימין, אתה יודע שמדברת אכיפה, שלטון החוק, פה כל יום אנשים סובלים. זה לא צריך להסתכל, יש שם גם מה שנגיד לך להבין, כל הגוונים של האוכלוסייה. אני חייבת להגיד לך בדיוק את העניין הזה, זה כל כך יפה בלוד שיש באמת את כל הגוונים של האוכלוסייה שגדלים ביחד, שלומדים ביחד, זה לא משנה מאיזה מוצא. אחד הדברים שאני הכי רוצה, שהילדים שלי לומדים עם כל מיני אנשים שהם לא היו לומדים איתם בתל אביב, והם לא היו לומדים איתם בערים אחרות. אחד הדברים שאני מאוד מאוד אוהבת, זה האחדות הזאת של העם שלנו על כל גוונם. אגב, מה שיפה, אני אומר באירוניה בממשלה הזאת, שהיא הצליחה לאכזב את כולם, אני מדבר על מצביעיה עכשיו. את כולם. הציבור של המתיישבים מאוכזב. הציבור של תומכי הרפורמה מאוכזב. הציבור כמוני שרוצה פשרה מאוכזב. כולם מאוכזבים. כולם מאוכזבים. זה כישרון מיוחד. ממש. שכולם. זאת אומרת, אתה מצליח... החוסר מחויבות של הממשלה הזאת היא לאיזושהי דרך ויכולת לבצע אותה, ויכולת לסמן משהו, משהו תסמן. אני מסמן את יוקר המחיה. אני נכנס בזה בטיל. אני מסמל את הטרור הפלסטיני. וכל כך הרבה גוונים בתוך הבית, בהצלחה לסדר את זה. כולם מוכזבים, כל המצביעים מוכזבים, זה באמת... זה לא יעבור ככה. זה שיא בינלאומי, באמת יפה. השאלה, סישי, כמו שאמרת, דיברו על יוקר המחיה. יוקר המחיה לא מדבר על מגזר זה או אחר. מדבר על התושבים שהסביעו. ברור. מי שהסביע, מי הסביע לליכוד? ברור. אלו אותם קשי יום. ברור. איך אמר לי מישהו שמאלן? אתם כל הזמן מסביעים למפלגה הנכונה ודופקים את עצמכם את החיים. והוא צודק, מצד שני אין לנו ברירה. אתה יודע, אנחנו מסביעים בלית ברירה. כן. בלית ברירה.